אז אייקאם פרו היא בעצם תוכנה שמאפשרת לכם לראות וידאו מהמחשב שלכם לאייפון או לאייפו טאץ'. היא מאפשרת לכם לראות וידאו עד 4 מצלמות. היא מאפשרת לכם לראות וידאו מכמה מחשבים בו זמנית. בתוכנה אתם יכולים לגרום לתוכנה לשלוח לכם הודעות בפוש לגבי תזוזות חדשות שקיימות אם במצלמה, מזהה תזוזות. ואם אתם לא הולכים לראות את הוידאו, היא מצלמת לכם את הרגעים שיש בהם תזוזה. אתם יכולים לשנות את את הרגישות שלו לתזוזות, וכמו שאמרתי, אפשר להוסיף עד 4 מצלמות מכמה מחשבים שונים. בשביל שזה יעבוד, אתם פשוט שמים שם משתמש וסיסמה, ואתם יכולים לשלוט בעוד כמה דברים כמו האודיו, הזום, ובסך הכל זה נורא פשוט ונוח. כל מה שצריכים לעשות זה להוריד תוכנה למחשב, וזה עובד מצוין. אחרי שהורדתם את התוכנה, פשוט תפתחו את אייקאם מפה, או בווינדוס שלכם זה יהיה למטה, תלחצו על Preferences, ותכתבו את השם משתמש והסיסמה שלכם. אתם תוכלו לשלוח לעצמכם הודעות פוש, לאייפון או לאייפו טאץ' כל פעם שיש תזוזות, ואתם יכולים לומר לשמור את התזוזות בתמונות סטיל. בעצם אתם לא חייבים להיות באפליקציה כל הזמן כדי לדעת מה קורה בתוך החדר שלכם. אתם יכולים לבחור את התיקייה שישמור בה את התמונות, ולבחור את הנפח שהוא ישמור, את הנפח המקסימלי שהוא ישמור בהם את התמונות. אחרי שאתם שמתם את השם משתמש והסיסמה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לאייפוד או לאייפון שלכם, להקיש את השם משתמש והסיסמה, ואתם מוכנים. אפשר לעשות את זה עם כמה מחשבים, פשוט תשימו את אותו שם משתמש ואותה הסיסמה. זהו, תודה רבה.